ערב שבת שלום, הפרשה שלנו, כפי שאתם יודעים, פרשת תצווה, שבה אנחנו רואים שהתורה מספרת לנו על כל בגדי הכהנים. חושן, אפוד, מעיל, כתונת, תשבץ, מצנפת, אבנת, שזה היה הכובע של הכהן הגדול. שמות מאוד מעניינים וגם בגדים. אנחנו רואים שהתורה עושה עסק מאוד גדול בפרשה שלנו, דווקא מהנושא של הבגדים של הכהנים. איך הם יהיו, כמה יהיו, איפה הם ישימו אותם, באיזה שלב, מה לפני מה. יש דברים שהם לכאורה מעוררים שאלות, מעוררים תמיהה מסוימת. מה בדיוק המשקל הגדול הזה שהתורה נותנת לבגדים? וכאן התשובה של בעלי המוסר באה וממש חודרת ללב של מי שמבין את זה. עם ישראל הוא מוגדר כבנו של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל, אנחנו, העם הנבחר, שנבחרנו כדי להפיץ את שמו של הקדוש ברוך הוא כמרכבה לשכינה, שזה בעצם הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל התורה, את כל המצוות, את כל השפע, העושר של האמונה, של הביטחון. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל הזכייה לעונג של העולם הבא. רק הוא מבקש מאיתנו דבר אחד, תתנהגו כמו בנים של מלך. אתה בן של מלך, אתה בן של אלוקים, אז תתנהג כמו בן של מלך, תתאים את עצמך, את הבגדים שלך, את ההתנהגות שלך, את הדיבור שלך, כמו שהתנא באבות אומר, האדם ניכר בכיסו, בכוסו ובכעסו. בשלושה דברים אדם ניכר, איך הוא אוכל, מתי שהוא כועס, מישהו מכעיס אותו, איך הוא מגיב, וגם כמה הוא משחרר, האם הוא קמצן או לא, האם הוא בוטח בקדוש ברוך הוא או לא. בשלושת הדברים האלו אנחנו בעצם מגדירים במעשים, לא רק במחשבה, באמונה ומחשבה בלב. אנחנו עושים במעשים ואנחנו מבטאים את זה, שאנחנו באמת בנים של מלך. כי אם מישהו מכעיס בן של מלך, הוא לא כועס, כי הוא יודע שמי שמנהל את העולם זה אבא שלו. בן של מלך אף פעם לא אוכל עם הידיים, או מאסיר. בן של מלך גם אף פעם לא מתקמצן, כי הוא יודע שיש את כל השפע שבעולם שמחכה לו, והוא יקבל אותו גם. אז אין לנו שום סיבה גם לדאוג. נזכור תמיד שאנחנו בנים של מלך, והקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו שאנחנו נביא את זה לידי ביטוי גם במעשים, לא רק במחשבה ובאמונה שלנו. אם זה בתרומות, אם זה במעשים של חסד, וככה בעזרת השם אנחנו נוכל באמת להרגיש בנים של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ונזכה לכל הישועות. שבת שלום ומבורך.